מה זה סיירון? שאתה בבחירה חופשית מלאה, בלי שום רצון מקדים, בלי שום מחויבות, גורם לעצמך נזק שהוא לא מביא לך שום תועלת. זה בריאת העולם. אין לך רצון מקדים, כי עוד אין רצון. ובמי אתה פוגע? במי יש לפגוע? רק בעצמך. הרי אין עוד מישהו שאתה יכול לפגוע בו. כאילו אתה כאת, כאלוהים, כל מה שאת עושה, את פוגעת בעצמך. כאילו מפרידה את עצמך למלך בחלקים, בשביל מה? מה זה נותן שהם יריבו ביניהם? וכל מה שהחלקים האלה רוצים לעשות זה להתאחד ולחזור להיות הראשון. כאילו הם מוכנים להסתפק בכך שהם יחזרו למצב הקודם. יחזרו למצב הקודם, לא ביקשו שום דבר. זאת אומרת שזה גם לא נותן לך שום תועלת. זה סי הרוע. זה סי... למה? אתה מבינים את הנקודה למה זה סי הרוע? כי זה לא, כי זה לא נותן לך כלום. כאילו כאלוהים זה לא נותן לך כלום. ופלוס אתה מפנה את זה כלפי עצמך. לא, כלפי... לא, לא. כי כלפי עצמך אמרנו, באופן יחסי זה נתן לך מילה לך את הרצון. אבל ביחס לנקודה הראשונה, זה לא חסר לך שום דבר. בשביל מה אתה משנה? כאילו ביחס לאחד, הרי אין לך חיסרון. בשביל מה לשנות? לא חסר כלום, אז אי אפשר לקבל כלום. זה שיא הרוע, שיא האכזריות. אבל יש פה שאלה, יש לי פה איזו שאלה שקצת לי. כשאתה אומר אחד, אז האחד הזה הוא אחד, הוא אחד עם ה... מוגבל, אתה יודע למה אני מתכוון, נכון? אנחנו מדברים על נקודות מבט. שמה היפוך שלו אומר? עכשיו בוא נסביר לכם את הרעיון. מי עושה לו טוב שהוא עושה רע? בוא נעשה את ההיפוך, למה לא לעשות רע? יש בזה מלא היבטים, למה לא לעשות רע? מה סיבות לא לעשות רע? מה אמרנו? אמרנו שהעולם הזה זה הדבר הכי רע שאלוהים יכל לעשות, זה את האני הגדול, הדבר הכי גרוע שאתה תמודה שלך יכל לעשות זה ליצור את העולם. הנה, יצא אותו, יוצר אותו, מתחזק אותו. עכשיו, למה לא לעשות רע? כי זה עושה רע למי שעושה רע בעיקרון, נכון? אבל למי עושה טוב כשהוא עושה רע? מה הדבר הכי לא הגיוני שבן אדם יעשה כלפי עצמו? רע שלא מביא לו תועלת. אבל מי יעשה רע שלא מביא לו תועלת? אתה יודע מי? המלך. כי ככה הוא רוצה. כי אם המלך יעשה רע שמביא לו תועלת, אם המלך יעשה משהו שמביא לו תועלת, זה כבר לא מוכיח שהוא מלך. זה מי אמר שהוא מלך? הוא זה, כי הוא צריך מביא לו תועלת. אבל אם הוא יעשה דבר טוב, טוב, הוא עשה טוב, זה לא... בסדר, זה כדי לגרום לה להרגיש טוב, הוא עשה את זה. לא מספיק חזק, לא מספיק בסוד עצמו. כן, זה לא עומד בפני עצמו. אבל ברצון, זה כאילו המציאות אומרת, ככה אני רוצה, ככה אני כאלוהים, אצמצם את עצמי, יעשה לעצמי רע, זה לא עבר לשום תועלת, כי ככה אני רוצה. זהו, ככה אני רוצה. זה אף אחד לא יגיד לי, זה כאילו שיא הרצון, שיא האגו. כאילו, אגו כל כך גדול, אגו כל כך גדול. זה האגו האינסופי. אגו לא האינסופי. אגו כל אל תגדיר, כי בין סופי אולי לא היית עושה פעולה. אבל אתה אגו כל כך גדול. אבל אמרתי את סופי. אגו כל כך, לא משנה, אל תגדיר אותו כסופי. אגו כל כך גדול, שבשביל האגו, המציאות עושה דברים לא הגיוניים. כי ככה היא רוצה. זה לא מביא לשום תועלת, זה רק גורם נזק, והיא פוגעת רק בעצמה, אבל ככה היא רוצה. אז את אומרת, זה שיא האגו. אתה יודע למה ככה? כי ככה אני רוצה. ככה בא לי. לא אכפת לי למה. וכמו בן אדם, נגיד, פוגע בעצמו ברמה הפיזית, אוכל אוכל לא בריא. למה אתה אוכל אוכל לא בריא? מה זה אומר לך? ככה אני רוצה. אז הוא מרגיש, אה? נכון. לא, אבל נגיד שהוא אוכל, אבל לפעמים הוא אוכל, כבר אחרי שהוא כבר מקים מזה, והוא אוכל. אתה אומר לו, אבל למה אתה אוכל? כי ככה אני בא לי. אז זאת אומרת, הוא אומר, אני מבין שזה גורם לי נזק. ממש עם סיגרות ש... עכשיו תראי, תביני, מה שעכשיו תביני, אני מבטא, אני מסביר פה רעיון שמדבר על המציאות באופן כללי. אבל אפשר ממנו לגזור, לראות איך זה מתבטא בהפרעות נפשיות של אנשים. כי לפעמים בן אדם פוגע בעצמו, וזה לא מביא לו תועלת. והסיבה שהוא עושה את זה, כי זה גורם לו להרגיש חופשי שהוא לא מחויב. כשבן אדם מגיל אפס, אומרים לו, תקשיב, אתה חייב לעשות טוב, אסור לך לפגוע בעצמך, אתה חייב לפעול בצורה הגיונית, ואסור לך לעשות דברים שלא מביאים תועלת, כי אם לא אתה תהיה משוגע, כל מה שהוא, מהיבט מסוים, כל מה שהוא אומר, עכשיו אני אעשה הפוך, מה, זה לא מביא לי תועלת? וי, יפה. זה לא הגיוני? עוד וי. זה פוגע בי? עוד וי. זה רע? עוד וי. ועכשיו אני אעשה עוד את זה. ילד דווקא. כי זה שובר, כי אז הוא מרגיש, וואלה, עשיתי מה שרציתי, כי ככה רציתי.
כי עשיתי, כי ככה רציתי, בלי הסברים. זאת אומרת, כי אם יש הסבר למה עשיתי, אז זה לא מספיק כבוד. יש הסבר למה הוא עושה, איפה ראינו מה, למה אתה עושה מה שאתה רוצה, אתה עושה מה שאתה צריך. לא, לא הייתי צריך לעשות לצמירה, לא הייתי צריך לעשות משהו שלא מפעיל אותו, בכל זאת עשיתי, למה? כי ככה רציתי. עכשיו בוא נהפוך את זה עוד פעם, מצד שני, זה גם שיא האומללות. ואם יש לו אגו כל כך גדול, תראו איך אגו שלא מתעלל בו. נכון שיש לו אגו כל כך גדול, אבל אגו שלא מתעלל בו. נכון. נכון שיש לו אגו כל כך גדול. מדהים, מרגש. נכון, הנה מדהים. עכשיו, נכון שיש לו אגו כל כך גדול, אבל מגבור נהנה ממנו. בסדר, הבנו, הבנו. אבל האגו שלו מתעלל בו, זה גם שיא הרחמנות. כי אתה אומר, תראו, תראו איך המציאות סובלת. יש לה אגו כל כך גדול, יש לה טיפש, שמתבטא בצורת כל כך טיפשית, שהיא גורמת לעצמה נזק, בלי שום תורך, אז אתה כאילו אתה בעצם מתמלא עכשיו ברחבים עצמיים על עצמך. כמציאות, אתה אומר, כאילו, מה אני עושה לעצמי? אני מקיים את המציאות הזאת, אני כאילו, המציאות מקיימת את עצמה. זה לא מביא לשום דבר, כי לא חסר לשום דבר. וזהו, זה שיא הרחמנות, והכל בגלל האגו נגיד. אתה אומר, כאילו, תראה איזה כללה נפלה למציאות, שיש לה אגו כל כך גדול, שהיא לא יכולה להתנגד לו. עכשיו, זה היה הנגטיבי, עכשיו בוא נסביר את החיובי. עכשיו רגע, תחדד לי עוד פעם את ה... זה הבנו שהוא, שהמציאות עושה, ומצד אחד זה אגו מאוד גדול, והוא המלך, הוא עושה את זה לא בזרדות בסוף עצמו, ושום סיבה ושום בטיף, ככה אני רוצה נקודה. זה אחד. ככה אני רוצה זה צד אחד, כי הצד השני שלו זה אין לי בחירה. ככה אני רוצה זה שיא הבחירה. אין לי בחירה זה שיא אין בחירה, יש לנו את ההיפוך. זה לא ככה אני רוצה. ככה אני רוצה זה שיא המלך. ההיפוך שלו זה שיא העבד. זה לא כי ככה אני רוצה, זה פשוט ככה אני רוצה. מה אני יכול לעשות? אין לי בחירה בכלל. לא, זה מה, אני לא אשמור את הנקודה. כן, זה מה שאמרתי מבואל. ואז זה הופך לך להיות בכלל לרחמנות. אתה כאילו אומר, תראה איזה אומללה המציאות הזאת. תראה איזה רחמנות. כאילו, אני אומלל. תסתכל על כל המנגנון כמה בעיות יש לו. והמצב שלו יותר גרוע, כי הוא אפילו אין לו, אין לו תקווה, אין לו... כי הוא כל הזמן תקוע בזה, זה בלי שינוי בכלל, והוא עוד מראה לעצמו, והוא לא יכול להשתלט על עצמו. המנגנון כמנגנון. רגע, לא יודע, רחמנות של מי? שמצמצם על עצמו. עכשיו תסתכלו, מה שיפה במה שאני מדבר, יכול להיות שזה מאוד גרוע, אני אסביר על מה יפה. מה שיפה זה שכל מה שאני מדבר עליו זה בקיצון. הרחמנות הכי גדולה. זה הרחמנות הזאת. כאילו אם תבדקו מה זה הרחמנות... רחמנות של מה? חוויה, התחושה, הרחמנות, שאתה מרחם על מישהו. הרחמנות הכי גדולה שאתה יכול לרחם. מבלון גז, בבית חולים, הוא מה זה מרחם על עצמו. כאילו לא שולט לעצמו. אומר, איזה טעם בלני, כאילו, אני לא... אני הולך לבוא. אני בא להגיד שמה שיפה, כשמבינים את מה שאני אומר, עכשיו אני אגיד מה יפה בזה, שכל הרגשות הופכים להיות אצלך קיצוניים. אתה כאילו חווה כל רגש ורגש. אתה יודע בדיוק מה זה סבל, אתה יודע בדיוק מה זה עושר, אתה יודע בדיוק מה זה... אם אתה מצליח להזדהות עם זה ולהבין את זה, אתה יודע בדיוק מה זה אגו. אין אגו גדול מהאגו שהגעת אליו. כאילו, אתה אומר... מה זה אגו? איך נכנסת עכשיו את האגו? אתה יכול טיפה להזמין מה זה אגו? לדוגמה, מה? אגו פירושו מילוי רצון. אגו פירושו חוויה מילוי רצון. בחירה חופשית. יש לי בחירה חופשית להראה על עצמי, יש לי בחירה חופשית לעשות דבר שלא מביא לי תועלת, שמראה על עצמי ושלא נותן לי שום דבר, כי ככה בא לי. זה שיא האגו, זה כאילו שיא הגאווה. גאווה. שיא האני מחליט, אני אקבע מה יהיה, זה לא יביא לי תועלת, זה סבירה ואני אקבע. שהאנשים שאת מטפלת בהם זה דברים שגם מניעים אותם חלק, כי זה לא הרציונל הסטנדרטי. מה? לא, אין להם את האגו הרגיל. לא משנה למה, זה האגו שלהם. אם זה לא, אם זה לא עושה, תקשיב, בן אדם שיש לו אובססיה. אם זה עושה לו רע, אני מפסיק. רק שזה עושה לו יותר טוב מאשר רע. יש הוא פוגע בעצמו, זה עושה לו יותר טוב מאשר רע. אחרי אתה מפסיק. עובדה שהוא לא עושה לעצמו רע בלי פרופורציה. נגיד לאש, הוא לא הכניס את היד. הוא עושה רע כשזה גורם לו להרגיש טוב. רק לא נעים לו, זה אומר לא, זה גורם לי להרגיש רע. ובתכלס זה גורם לו להרגיש טוב. למרות שגם אם הוא מגיד, זה גורם לי להרגיש טוב, זה כבר לא יאתגר אותו. לכן הוא אומר, זה גורם לי להרגיש רע, כדי שזה יאתגר אותו, אבל הוא עושה את זה כי הוא רוצה להרגיש את הרע. הוא רוצה להרגיש, אנשים שהם מטפלת בהם, אין להם אגו. אנשים שהם מטפלת בהם, אין להם אגו. בהגדרה שלך, תזכרי את זה. בתכלס, כל האנשים בעולם שלא מכניסים את האש, זה אומר שהם אנשים רציונליים. עד כאן זה מה שאני חושב. עכשיו, בן אדם שלוקחים לו 100 שקל, והוא יודע שלקחו לו את 100 שקל, אז הוא בן אדם הגיוני. עכשיו, אלא מה? שהוא עושה תמיד את הבחירה, מה יעשה לי הכי טוב? והוא
הוא חושב שהכי טוב יעשה לו לפגוע בעצמו. כי זה הכי מרגש אותו, כי שם הוא מרגיש הכי הרבה חופשי. עכשיו תשאלי למה הוא רוצה את זה ואני לא רוצה את זה. זה בדיוק כמו לשאול למה יש יד ימין ויד שמאל. זו אותו שאלה. שזה נושא אחר. במקרון, כמו שיש את הרציונליים, יש את הלא רציונליים, יש שתי צורות של מציאות. יש צורה של מציאות שבן אומר אני אעשה רק טוב, יש צורה של אדם שאומר אני אעשה רק רע. זה רק צורות. עכשיו בוא נסביר למה זה הכי טוב. למה המציאות זה הכי טוב? בדיוק מהסיבה שזה הכי רע, בדיוק בגלל זה הכי טוב. רגע, מה שהסברת עכשיו, עד עכשיו זה מה שמגדיר מציאות? לא הגדרנו. מציאות בעברית, מציאות בעברית, פירושו כל דבר שמצוי. מציאות פירושו מצוי. אני מדבר איתך על חלקים של המציאות. לא על המציאות, על חלקים. למה חלקים? כי אם אנחנו יש היבט כזה, מצוי היבט שאומר שהעולם הזה הוא הכי רע, אל תצפי לכלום, אלוהים עצמו רע לו. יש פה בעיה קטסטרופלית, שכחי, שחררי, לא, זה מצב נצחי, זה קיום גרוע, נצחי, בלי תועלת, בלי תכלית, בלי סימה, בלי תוצאה, בלי שום דבר, שכחי, לכי לרשימת בקשות, תעשי איקסים, סיימת. אם סיימת, תהיה הכי מאושרת, זה לא בהכרח רע. כלים, תגידי, איבדתי כל תקווה, באותו מנת מאושרת, מה יקרה? עכשיו בוא נסביר את ההיפוך. ההיפוך, למה מה שאמרתי עכשיו זה הכי טוב? זאת אומרת, למה כל מה שאמרתי גורם למציאות הזאת להיות הכי טובה? ותזכרו שיש גם את ההיבט השלישי שאומר שזה לא טוב ולא רע, בסדר? למה כל מה שאמרתי גורם למציאות להיות הכי טובה? כי יש פה שני צדדים, מצד אחד אם אתה מבין את זה אתה יכול להרגיש הכי רע, מצד שני אתה גם יכול להרגיש הכי טוב. כאילו אם אתה מזדהה, אם אתה מבין, כאילו יש פה את שני הצדדים. עכשיו, למה המציאות הזאת היא הדבר הטוב ביותר האפשרי שקיים? כי לקחו דבר מושלם והפכו אותו לאין סוף שלמויות. מה זאת אומרת הפכו אותו לאין סוף שלמויות? זאת אומרת, כשהכל היה מושלם בהתחלה, כמה שלמויות היה? אחד. אז מה עשה אלוהים? אמר, אני מוכן להתפשר קצת. טיפה לעשות רע, כדי שאני אוכל עכשיו לעשות הרבה טוב. זה בדיוק, תבינו, זה בדיוק כמו מה שאמרתי בהתחלה, נגיד לגבי. כי מצד אחד אני אומר, הכל מושלם, לא משנה שום דבר. אבל מצד שני, כדי שאני אוכל, עכשיו, מה הדימה יותר טוב? מה את חושבת שיותר טוב, נגיד? שאני אגיד שהכל מושלם, אני לא עושה שום דבר? תראי, הכל תלוי איפה מסתכלים על זה. איך העולם נראה לך ייראה יותר טוב? אם אני אגיד שהעולם מושלם, אני לא משנה שום דבר? או אם אני אגיד, טוב, אני מוכן להגיד שהעולם קצת לא מושלם, ואני מוכן לגרום לכולם לחשוב שהכל מושלם. השני. השני, יפה. עכשיו, בהנחה ששמעת לך, אגיד, לא. עד שיש לו מישהו אחד שחושב שהכל מושלם, מה צריך גם את זה להראות? שם הוא מושלם, הנה, אחד יסתדר. מה עכשיו, עד שכבר אחד יצא שם הוא מושלם, תגיד, אבל זה רק לקלקל, כי אני חושב שזה מושלם כבר עכשיו שאני לא מבין אם זה מושלם. אנחנו לא מבינים שזה מושלם. יפה, אבל מה את אומרת? את אומרת, לא. תקשיב,